Moyo. بابا ما؟ يا خالص خليك في سلامتي. كان تحت كدور تجيل له تا تجيل له تاني او تاني تاني سلامتي يا نتا سلامتي يا نتا سلامتي يا نتا كم وصلت؟ الماء. اوكي بوري لك واو تجيله ب 20 انت عاوز زي ميو لا لا يلا خد بابا انت لو نجيب اوكي بقول بقول اجي له 42 ميو اوكي ابا سلمنا انت يا جامد انت تاخد بفلوس لو رجعت تجي يا جامد انا ما زهقت شيش بقى جامد بخلال طيب لو نعم ما زال مو يتنيز بس بخت صار شو هذا في مال تكون ابا انزل 20 فوري انزل 20 ما؟ انزل 20 אז אולי נקנה לך אז כן זה נהיה בוא אבא הולכים למויו וזה ואז נפרים אותנו עוד פעם אז בואי נראה את הלם הוויטה תראי לי מה? מה? לא למה? קוד ביטחון. אתה רואה? אני במסע צורם זה כן. על כל כזה משחילים...
למה? הנה קוקה קולה, אמא תחזיק קוקה קולה. זה מלאך, לא? וואו, אמא תהיה אוכל יורד. אמא אמריקה. היי, למה לא רואים את מירי לכאן? הבאתי אותה, אבל רק השבוע פתחו את החנות. אמרת לי, איך ראית? יאללה. הדס, מה יש לך לומר לאומה? תפנו ליואב. אני חייב להגיד שבמסעדה אפריקנית זה כיף לשכב בספרות האלה. תעבירו את השידור ליונתן. יונתן פה דיבר. יונתן כבר חזר. תראו את הכובע שלי. כן, אמא, מה יש לך לומר לאומה? יש כמה בעיות ביוהנסבורג. קודם כל, העיר מאוד מאוד אפרורית, כפי שציינו גם בבוטניק גרדן. דבר שני, אין פה מה לעשות, כל הזמן חושבים בבית, נעולים בחדרים. אי אפשר לצאת מהבית, שודדים, מסתובבים אני מגיע לכאן שודד, זה לא שודד. היי כאן שואף, מצלם לי את המסעדות, חשבתי שזה קונספירציה. מה? גם יושבים פה על הרצפה כמו שאתם רואים. כן. תראה להם את האימא נוצות, רגע. את מי אימא נוצות? לא, את האמת שתגיעו על הרצפה. ברכה. טוב, הסבל פה בהתגלמותו כמובן. ממש סבל נוראי. אני אביא את זה. תגידו להם. בואי אצל מי שאני יכול לאכול. עכשיו אני אכל. טוב. בוא נראה. וואו, זה נראה.
תראה יונה, תראה. רגע, רגע, תן לי להסתכל, תסתכל אליי. בסדר גמור, יופי, טוב, יאללה. תסתכל עליי, יואב. תודה, ביי ביי. אמא, תראי את שלי. מאמן. אמא. כל כך יפה. אוי, יואב, נורא יפה שאתה, יואב נתן, מאמן. יואב זוס, אתה מסתיר את הדס. יואב זוז, אתה מפריע נורא. לא, אתה מפריע. תסתכלי אליי בפנים. Yes, thank you. אבא, אני אצלם אותך. תעזור, אתה מצחיפה. עצור אותי לחיקושיו. מה נראה? שלי יפה? מאמן שלך. בוא נהיה ביחד. אבא, אבא. פוגע? אמא, זה פוגע? אמא, שם את הגובה נפגע בזה? אתה לי גם נסיקה? תראי לה. שר, אופר. מה? שר, איזה חמודה. שאלי אותה למה היא שרה? למה לא? היא שרה תוך כדי איפור או זה נעמה? תסתכלי אליי, תני לה קצת כסף, נעמה. כסף. אין לי הרבה. תני, אתה ניתן לך, תני לה? וייט. אבא, לצלם אותך? לא, אני לא מתכוון להסתכל. הם חותרים אותו כיוון. הם חותרים אותו כיוון. אז אמרתי במקום.
כואב לי. אמא, גם אני הייתה כזאת? לא, את הייתה הרבה יותר גבוהה. לא נכון. אני הייתי יותר טובה מהם. אבל את קוראת לנו בשמות. זה נקרא לך ילדתי? כן. ילדתי. אז למה את בלבלת את המוח? את לא בלבלת את המוח, שוש אבא, שוש. שוש אבא, שוש, 1, 2, 3, שוש. תראו אותם והם אומרים שאני הייתי גבוהה. אוהו. ככה. תעשי לה את התנועה הזאת של החוגיליות. אה, כן, נו. לא רוצה. למה? בדיחה, לזיכרון. זיכרון. נו, שיהיה לזה. לא רוצה. כרגיל. אם היית מבקש, היא... המטרה שלהם זה היה להיכנס לתוך... תמודים. איזה חטפו את כל הגשם על הראש. זה הרעיון, אבל זה שרצו. אף מה תרוויץ לי אף אחד פה בגנה. אימא, אני חושבתי את הערה הזאת, אני מתארסת אותי. שעה אני מנסה להזמין אותך. סיבה מלאכוכו? יאללה, יונתן! לא, תגיע לארבע, יש לך שעה, אבא. בוא נצחק עליהם שינו. אולי ניסה הביתה, אני אכין את הצורה מנפור לתחתכם? לא. נראה, איזה כבר, ועד שנגיע, זה כבר יהיה שתיים. זהו, תלוך אליו. וואו, מתי נוכל, מתי נשאר. Yeah, no, as well as well.